הלו גורודיש, מה קורה? שנייה אני אגיד לך. זה 1, 2, 3, 4, אני רואה אתכם. הסרטון הזה הוא התחלה של מסע מרתק לחיפוש אחר הכימור של כדור הארץ. בפברואר 2019 יצאו כמה אנשים מיוחדים ואמיצים למסע שזכיתי להיות חלק ממנו. על פי המדע המקובל, ההיקף של כדור הארץ הוא 40,075 קילומטר. משמעות הדבר היא שהכימור של כדור הארץ הוא דבר שניתן לחשב. הנוסחה היא 8 אינץ' למייל בריבוע. זאת אומרת שכל מייל מקבל דרופ של 8 אינץ' כשמספר המיילים עולה בריבוע. ובמילים פשוטות, בגובה פני הים, על מרחק של 5 קילומטר, כדור הארץ אמור להתקמר בכמעט 2 מטר. בחלקו הדרומי של ים המלח קיימת סוללה. סוג של אי החוצה את ים המלח לרוחבו באורך של יותר מ5 קילומטר בסמוך לקו המים. המטרה היא לעקוב אחר ההתקמרות של כדור הארץ במקביל לקו המים ולאורך הסוללה. לצורך הניסוי, הצבנו דגלים בנקודת ציון של כל קילומטר בעזרת צינור שטיחמוס וחוק כלים שלובים. מיקמנו את הדגלים בדיוק במקביל לקו המים לאורך הסוללה. על פי המדע המקובל, הדגל הרחוק שנמצא בנקודת ה5 קילומטר אמור להיות נמוך יותר מנקודת המצלמה ב2 מטר. זה בדיוק מה שאנחנו מחפשים. עשינו פלגת סגול של 70 על 70, שזה כאילו הקמומיות ב3 קילומטר, זה בנקודה 3 קילומטר. בנקודה 4 לקחנו פלגת ירוק של 80 על 120, ושמנו אותו לכיוון האורך. מה שחשוב הוא תמיד רק לראות את החלק העליון של כל פלקט. זה לא משנה הרוחב שלו, משנה שהקו העליון זה מה שמסתכלים, ואנחנו מסתכלים על קו עליון של ראשון, של שני כ2 קילומטר, של 3 קילומטר, של 4 קילומטר, וזה נקודת הייחוס שלנו, לראות האם זה ככה או האם זה ככה. אתה מאמין למשהו שאמרו לך? זמנים. זה כמו ביינג אורדרס? אתה מאמין למשהו כמישהו אמר? זה הכל מספרים שנתנו לנו, ואנחנו עובדים לפיהם, אבל בפועל, האם זה במציאות באמת ככה? האם השיטת מדידה היא באמת אמיתית ונכונה? האם באמת יש 8 מיליארד אנשים? האם אנחנו חיים על מודל מתמטי, או אנחנו חיים במציאות? על מודל מתמטי אני יכול להמציא שאני על כדור מסתובב. אתה מבין? גם אני יכול להמציא שאני שטוח. כל המודל יכול להתאים, אז זה מודל מתמטי, הוא מודל, הוא לא אמיתי. האמת נמצאת פה בחוץ, ובחוץ פה קורים דברים אחרים ממה שבמודל קורים. מצלמה פה, קייק שם רחוק. יש פה סוללה מקבילה אלינו עכשיו, נכון? הכי קל, על הקו הזה. כן, הכל כזה שמתרחקת, אני רוצה שאבישי יהיה שם הצלם. מה זה משנה אם אבישי יהיה פה? זה אחרת, גם בטפורד הוא מתרחק ממנו. מתרחק, כן, מפה. אבל כאן יש לך קו ראייה לכלום. אבל האמת שהוא יצא לזכות הרבה יותר אם הוא אבישי נמצא פה, ואם אבישי איתו הוא לא צריך צילום יותר. אבל אבישי ללכת עכשיו חצי קילומטר לשם. זה 5 קילומטר. אני אבל חשבתי משהו, שהקייק אולי ישים את אבישי באחד האלה. מה הבעיה? אם לא הייתה מקבעת ב2 קילומטר, היית יכול עכשיו להיות פה ולראות אותו מושלם. טוב, בכל מקרה צריך לסגור פה. אז לאחר שעה של דיונים, סיימנו לתכנן והתחלנו לבצע. החבר'ה לקחו את הרכבים והתחילו לנסוע מזרחה לאורך הסוללה כדי להציב דגל כל קילומטר. אלון ואני נשארנו בנקודת ההתחלה כדי לצלם לכל האורך. בחרנו יומיים מאוד חורפיים והאוויר היה לח ועמוס מאוד. בנקודה הזאת ידענו שהתוצאות של הניסוי יהיו מאוד קשות לאבחון, ובכל פעם מתקבלת תוצאה קצת שונה בהתאם לתנאי מזג האוויר, אבל אנחנו כבר כאן ולא חוזרים אחורה. מה המרחק שלך שהכי רחוק שאתה יכול לראות ממנו? זה משתנה עם התנאים, אבל... ונגיד בתנאים אופטימליים? צילמתי את הבניינים במרחק של 15 קילומטר. וואו. וזה כלום, צילמתי את רידינג מ-40 קילומטר. מ-40 קילומטר? כן. צילמתי את הבניינים הכי רחוקים של תל אביב, מהצוג של אולגה זה קרוב ל-50 קילומטר. חי וחיותיי הישנים והרדומים אשר בציון. אין כימור, יקקות. אין. תחפשו, לא תמצאו, כי אין. הלו גורודיש, מה קורה? שנייה אני אגיד לך. זה 1, 2, 3, 4, אני רואה אתכם. אוקיי, ביי. טוב, הם בדרך לפה לראות, אתה צריך לכוון את הפוקוס, אחרת אתה תהיה מטושטשי.
לא מדדנו, אבל אנחנו עושים קילומטר מהמות ההוא. כן, מדדתי. קילומטר. עכשיו פה קילומטר. זה 5, זהו, מגיע לשטיחנוס. לפה. כל מה שמודדים לשם זה הפוך לפה. תגידו, ראיתם אותי נעלם באופק? לא נעלמת. אני מנתח בשטח, אחרי זה אנחנו נעביר עם תוכנת מחשב מה רואים, אבל זה קילומטר 1, 2 קילומטר, 3 קילומטר ו4 קילומטר. נראה שהחלק העליון של 1, 2 ו3 הוא אותו גובה. ככל הנראה מניתוח שלי בשטח, 1, 2, 3 מראה שאין עקמומיות. רק שתבינו, הריבוע של הסגול בנקודה 3 זה 70 סנטימטר. כלומר, הוא היה צריך להיות יותר נמוך בהרבה. בשלב הזה יכולנו לראות רק את 3 הדגלים הראשונים המציינים מרחק בין 3 קילומטרים בלבד. את הדגל הרביעי והחמישי כבר אי אפשר היה לראות בצורה ברורה, שתאפשר לנו להגיע למסקנה חד משמעית, אז ויתרנו עליה בשלב הזה. בנוסף לכך, בניסוי הזה גילינו שהאוויר בים המלח כבד יותר ביחס לאזורים אחרים בארץ, ותנאי הראות נותנים תוצאות משתנות כל הזמן. רואים את המלונות במיראז' אחוז שילינג, חצי כאילו. התפצלנו לשני צוותים. הצוות הראשון נשאר בסוללה הראשונה עם הרכבים, בזמן שגורודיש ואני נסענו לסוללה מקבילה שנמצאת במרחק של 5 קילומטר משם. המטרה הייתה להדליק פנסים שנמצאים כמה שיותר קרוב לקו המים, ולבדוק מה אנחנו מצליחים לראות. יפה, עכשיו מודלק, עכשיו כבוי, נכון? תדליק. רגע, תחבש לי את האור, תדליק. יפה, זה בסדר. בשלב הזה, הרכב עומד עם הפנים אלינו, על הגדה, בגובה 3 מטרים, כשבינינו 5 קילומטרים של מים. המצלמה עומדת בגובה 0.5 מטר, הכימור שאמור להיות במרחק הזה הוא 48 סנטימטרים בלבד. המיראז' היה כל כך כבד, שלא הצלחנו לראות שום דבר אפילו מתחת ל3 מטרים. ההשתקפות של פנסי הרכב לא נמצאת על המים עצמם, אלא על שכבת המיראז' שנמצאת בינינו ומסתירה כל דבר שנמצא מאחוריה. מה שאנחנו עושים, יש לנו 2 קייקים, אנחנו בודקים, אנחנו מצלמים כמו הניסוי של בדפורד שעשה לפני 150 שנה, בתעלת בדפורד סמואל רוטבאם, שאנחנו מצלמים את הגב שלהם למשך 5 קילומטר, ואנחנו רוצים לראות האם אנחנו רואים אותם למשך כל 5-6 קילומטר האלה. הם אמורים להיעלם, אם אנחנו בגובה של 20 סנטימטר, הם ב5-6 קילומטר אמורים להיעלם מטר ומשהו. אז אם אנחנו אחרי כמה קילומטרים רואים אותם ממש, וכי מטר ומשהו זה כבר מעל הקייק, זה אומר שאין עקמומיות, וזה מה שאנחנו הולכים לראות. אז לפני שנראה מה קורה לקייקים שלנו, נסתכל לרגע על הוידאו הזה. נוכל לראות שהכלב שרץ על קו האופק עולה ויורד מתחת לשכבת המיראז' שנראית בדיוק כמו מראה. גם בצעדים של האיש שרץ אפשר לראות את ההשתקפות מתחת לרגליו. ככל שהמרחק גדל, שכבת המיראז' הולכת וגדלה ביחד איתו. אובייקטים כמו סירות באופק הרבה פעמים עוברות את שכבת המיראז' ונעלמות מאחוריה. חשוב לציין שכאשר התנאים מאפשרים, ניתן לראות הרבה יותר רחוק על קו המים. בווידאו הזה צילמתי סירה שיושבת ממש על קו האופק ונמצאת במרחק של יותר מ10 קילומטר. עכשיו נחזור לקייקים שלנו ונראה מה קורה איתם. אז ניתן לראות שכבר אחרי קילומטר אחד, הקייקים נכנסים אל תוך שכבת המיראז' ומתחילים להיעלם מאחוריה. מיותר לציין שכל מה שנמצא במרחק 5 קילומטרים משם ובגובה המים כבר לא נוכל לראות. אני יכול להגיד לכם שזה כבר פעם שלישית שאני עושה את הניסוי הזה. בטוח היינו מדויקים כל כך, גם עם השטיחנוס, ואחרי זה עשינו עם הלייזר בכל קילומטר בדקנו, וממש לא הפתיע והיפסנו הכל לפי הלייזר. מאוד מאוד קשה, האטמוספירה משקרת וכל הזמן מעוותת, אז גם אם נקבל איזו תשובה, עדיין, ביום אחר, באותו זה, האטמוספירה הייתה מעלה או הייתה מורידה, לכן... אז מה המסקנה אתם שואלים? המסקנה היא שלא מצאנו את הכימור של כדור הארץ, ולא מצאנו שום דבר אחר בשביל להוכיח שאין כימור. את החלק הבא של הניסוי הזה אנחנו הולכים לעשות בכנרת. שם תנאי הראות הרבה יותר טובים, האוויר פחות כבד וניתן לראות למרחקים גדולים הרבה יותר. אני רק אגיד במילים פשוטות שמצפה לכם פרק מאוד מעניין.